מזמן לא היה לי סיכום שבועי כזה מעניין, מעניין, כן, ממש לשבת אחורה ולשמוע איך העולם כולו מתחרבש, מה זה? ספנות יורדת, פוטין עם השטויות שלו סוגר צינורות גז, אירופה עושה בלאגן חמישה ימים או ארבעה ימים רצופים של ירידות, האם עדיין שמרנו על קו המגמה, האם אנחנו עדיין בבאונס? ושבוע הבא גם אין יותר מדי, שבוע מקוצר ביום אחד. ממש מעט חברות מדווחות. בקיצור, סיכום שבועי מלא סיפורים מעניינים וניתוחים אנליטיים שבאים ואומרים לנו, מה שהיה הוא שיהיה. מוכנים לזה? סיכום שבועי, מלא סיפורים, מלא אנל אנליזות ובלי גרפים כמעט, כי זה חלק א'. יאללה, מתחילים. טוב, אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות. אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. אתם יודעים שיש לנו אנשים מופתעים, מה? אתה באמריקה? שזה קוראים לי מיכה מאמריקה, ואני לא יועץ פיננסי, אני רק דמות, ואתם כולם יודעים איפה אני דמות? אני דמות בטיק טוק, סתם לא, אני דמות ביוטיוב קודם כל. אחרי זה גם בטיק טוק וכל זה קורה כמובן בערוץ היוטיוב שלנו שמונה, 27 אז כן, כן, אם אתם חדשים פה, הדרך להצטרף זה ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, מיד אחרי זה יופיע פעמון ותעבירו אותו להכל. אם תעשו את זה, תוכלו לקבל התראות כל פעם שאני מעלה סרטונים, וכן, אני מעלה הרבה סרטונים, בין שניים לארבעה ביום. כדי שכולנו נוכל להישאר מעודכנים, נוכל ללמוד יותר, להעשיר את הידע שלנו ולהבין שלשמוע פקקים בגלגלצ זה פחות מעניין. אם אתם את הכל רוצים לקחת לצעד הבא, כמובן לקהילה שמשתפת ועוזב, אפילו מזהירה אחד את השני ו... ומזכירים לכולם שאין מסחר ביום שני, ואם יש לכם אופציות, תסגרו אותם, כי חבל על השחיקה, מי שלא יודע, יש דבר שנקרא תטא, טיים דיקיי, שהורס את האופציות. בואו נתחיל עם סיכום קל של יום שישי, סיפורים, עניינים, ואז נסכם את השבוע. יום שישי התחיל ירוק, סיים אדום. כמו שאתם רואים, סיים אדום בשלילי, דווקא די חזק. מינוס אחוז ב-SNP, מינוס אחוז נקודה ארבע אחד בנאסדק, מינוס אחוז נקודה אפס ארבע בדאו ג'ונס, מינוס אפס נקודה שבע שמונה בראסל. הוויקס, נח... עכשיו אתם תתחילו לראות את כל הדברים הלא הגיונים. הוויקס נחלש, אבל אדום, איך הוא נחלש, אוקיי. הביטקוין, נחלש, לא נחלש, נחלש, נכון לנקודה זמן שאני מקליט זוהר הוא סביב ה-20 אלף. יכול להיות שכשתראו את זה הוא יותר גבוה, יותר נמוך, קשה לדעת מתי אתם תראו ומתי אני מקליט. אתר עם 1579, דלק לא נחלש ולא מתחזק, נדבר הרבה על הדלק כי זה מאוד חשוב מה שקרה ביום שישי ונטרו על גז נחלש בשלושה אחוז. אג"ח לעשר שנים, שימו לב, גם הוא נחלש, 3.193, אז מיכה, אבל אמרת שכשזה יורד זה צריך לעלות. נכון, מה שבעצם קרה ביום שישי זה התופעה המוזרה הבאה. השוק קיבל גולדי לוק אפקט, זה נקרא ככה באנגלית, יש איזה מושג כזה, זהבה ושלושת הדובים. שוק שמע דוח תעסוקה טוב, עוד נראה בדיוק את המספר, אני אספר לכם קודם שכולנו נבין. קיבל דוח תעסוקה טוב, לא כאילו תגידו מדהים, טוב. השוק חיכה קצת קצת לאיזשהו תסריט אה, חיובי, קיבל, רץ. ואז כעבור שעתיים שלוש, ידיעה שדיברתי עליה בלייב ואמרתי אני עוד יחקור אותה יותר לעומק, אני לא, לא עד הסוף מבין מה המשמעות שלה. כנראה הרוסים תרגמו אותה לרוסית, לקח איזה שעתיים שלוש, את האנגלית לרוסית. פוטין תפס את העצבים שלו, אמר אם האירופאים... שמים לי מגבלת מחיר על הגז שאני מוכר ועל הדלק, סוגר את נורדסטרים, אומר אין גז, וזה מה שהוא עשה. עכשיו, הוא לא יכול לעשות את זה סתם ככה, אז הוא מסביר שנורדסטרים שוב יש תקלה וצריך לתחזק, ואמא ודוניה, חרטא. אין שום דבר, פוטין במלחמת אנרגיה. יום שני, אופק פלאס מתכנסים לדון בתפוקת נפט. בקיצור, כל שוק האנרגיה כרגע כמרקחה, ולכן המחירים כרגע... קשה מאוד להסתכל עליהם ולדעת מה קורה, דלק עולה, דלק יורד, גז עולה, גז, גז יורד, אם אין גז אולי הוא צריך לעלות, אבל זה כרגע בלאגן שבכלל מונה על ידי אלגואים ודברים כאלה, בכלל אין שום היגיון אפילו, הנסיך הסעודי ציין שזה בלאגן שלם כרגע בשוק. עובדתית, אם ננקה את הרעש, מה שפוטין עושה יעלה את מחירי הדלק ויעלה את מחירי הגז, חד משמעית. למה זה עוד לא קרה? או האם אופק ינסו להילחם בזה או משהו כזה, זה כבר נראה בימים הקרובים. זו כרגע הסיטואציה וזה מה שזה עשה לשוק. כן, כן, זה נשמע מוזר, אבל זה מה שזה עשה לשוק. ותגובת הנגד היא כמובן, אתם יכולים לראות, שמיד בסיום המסחר אנחנו כבר שוב ירוקים. כן, אז זה היה מוחלטת, תקראו לזה מלכודת שברים. האמת, אני לא חושב שמישהו אפילו ניסה לשים מלכודת, כי המשקיעים הגדולים בכלל יצאו לחופש. אחרי שהיה את הגולדילאק אפקט, את זהבה ושלושת... הם יצאו לאמפטונס, לבריכה, יש ככה סיים מפת החום של השבוע, של היום, סליחה, של יום שישי, אנרגיה הוא קצת יותר ירוק, כל השאר אדום, טזלה ממשיכה לדמם את עצמה, כמו שתיחדנו, תיארנו, כן, ביאסנו, בואו נמשיך. אז דיברנו על דוח המשרות, ככה הוא נראה, בעצם כמות המשרות, יש פה כל הזמן את המורכבות. ציפו שיגדל ב-318 אלף בחודש, גדל ב-315, כאילו גדל ב-3,000 פחות, ייי, הכל טוב. תראו, שוק התעסוקה בארצות הברית הוא כרגע מאוד מאוד בריא. יש המון משרות פנויות, יש המון תעסוקה. תלוי את מי שתשאלו עוד מעט נשמע את תום, נראה תום לי, שהוא בכלל אומר, חבר'ה, זה, זה לא באמת ככה. פותחים את המשרות במקומות כפולים ולכן זה נספר כפול. אבל הדבר הזה כל הזמן מעיב על הכלכלה. מעיב על הכלכלה כי הוא מתדלק את האינפלציה. ולכן דווקא היום כשהייתה ירידה קלה, כל אמרו, אה, oh, זה מזל, עכשיו פאוול לא יצטרך לעלות מלא ריבית. חבר'ה, על 315-3,000 פחות, זה לא איזה דרמה גדולה, בסוף יש מלא מלא מועסקים. הכלכלה כרגע הכי חזקה בעולם, היא לא במזרח התיכון, היא בארצות הברית, לטוב או לרע. בואו נמשיך. G7, זאת הידיעה, ככה ראינו את ה-G7-7 המדינות הגדולות בעולם, כמובן. רוצות לעשות, לעשות הגבלת מחיר על הדלק הרוסי, בקיצור זה מה שעצבן את פוטין, שהם רוצים לעשות cap, לעשות הגבלה על המחיר, להגיד לא מוכנים לשלם יותר, לעשות הסכם ביניהם ולעצבן אותו, אז הוא התעצבן, סגר את הצינור, פשוט מאוד. תראו, איך, בוא, בוא נתאר קודם את הכותרת, ואז זה זה, וורן בפט ממשיך לצאת משוק ה-EV ולהיכנס לשוק הדלק. קחו את זה לאן שאתם רוצים. האם אתם בעד חדשנות, אז אתם כנראה לא במחנה שלו. אם אתם בעד דלקנות, אתם כנראה במחנה שלו. ואם אתם רק אופורטוניסטים שרוצים לעשות טריידינג, אז let's call the kid by its name. זה מה שהיה לי לספר, יצא מ-BYD, או מצמצם עוד יותר את ההחזקות ב-BYD. הנה, גז פרום, הולץ גז סופליי טו יורופ. כמובן, אתם זוכרים מי חיבר את זה, הנבל הגדול, גרארד שרדר, הוא חיבר. בקיצור, בלאגן ו-UN, בלאגן, זה מה שמשפיע. זה השפיע על השוק בצורה דרמטית, ראיתם את זה לאורך היום. בואו נדבר קצת על זים בעקיפין, נדבר על מחירי הקונטיינרים. מחירי הקונטיינרים ממשיכים לרדת, כמו שאתם יכולים לרדת, הם עלו בספייק של 2020 והם כמעט חזרו למחיר שהם היו בעצם לאורך 2020-2021. כולם מסתכלים על זה, כולם מנתחים את זה מכל מיני זוויות. אני אראה לכם עוד כל מיני זוויות של האירוע לא, לא רציתי את זה עכשיו. אני אראה לכם עוד כל מיני זוויות של האירוע הזה. זווית ראשונה היא הזווית שראינו. זווית שנייה היא המשך המתנה מחוץ לנמל LA. שימו לב, אם פעם היה בוטלנק מאוד גדול, חיכו מלא ספינות, היום אנחנו בסוג של All-Time Low, ספינות לא מחכות, אנשים לא מזמינים מטענים. ממשיכים ורואים שבעצם הדרך מדידה היא דרך הבלטיק הבל... דריי אינדקס, והוא ירד ב-83%. אז כן, בלטיק דריי אינדקס נראה ככה. כל העולם מזהה ששוק הספנות הולך להיכנס שוב למצב הקשה שהוא היה לפני, אני מזכיר לכולם לפני הקוביד, רוב חברות הספנות היו על סף פשיטת רגל, כן? תאמינו או לא, כולל החברה המפורסמת שאתם מכירים כולם. אז כן, כולם אה, מדברים על המצב של הספנות, לאן זה ייקח את החברה המפורסמת ששמה אה, נקרא צים? אני לא באמת יודע. אני ממש אשמח לדעת, אני לא באמת יודע. בואו נסכם את השבוע. ככה הסתכם השבוע כולו, כי כן? אנחנו בסיכום שבועי, לא רק בסיכום ימי. ככה הוא הסתכם. בעצם בשי, בחמישה ימים אנחנו, בואו נעשה רפרש שנייה שזה מתעדכן, אוקיי. בחמישה הימים האחרונים, הראסל, ה-IWM ירד ב-7%, אתם רואים פה את העמודה הזו, הנאסדק ירד ב-6.6, ה-SNP ירד ב-5.5, והדאו ג'ונס ירד ב-4.8. אם אנחנו מסתכלים על החברות הגדולות, מה שאני קורא להן ה-TAMGAM, NVIDIA ירדה ב-22%, ראינו את היום הנוראי שהיה לה השבוע, מי שלא ראה, יש סרטון מסודר פה, בקהיל, בערוץ שנקרא NVIDIA וסקטור השבבים. מוזמנים לראות אותו שם, איפה זה. AMD נחלשת מאותה מסיבה של שבבים, אפל נחלשת ב-7%, תזכירו, אפל נחלשת ב-7%, זה מחליש את כל הזה, כי המשמעות שלה, החוזק שלה בתוך, uh, בתוך המדד הוא מאוד גבוה. אמזון נחלשת, טזלה נחלשת, גוגל נחלשת, ודווקא מי שנחלשה הכי מעט הייתה נטפליקס ומתה, תאמינו או לא, אולי הם חיות ולא. מתות. מה קורה עם המניות הסיניות השבוע? שימו לב, אקס פנג ולי אוטו יורדות ב-10%, ולמה הן יורדות ב-10%? כי דיווח המסירות שלהן לא היה כזה חיובי. כנ"ל, ניאו ב-6%, בבא וכו' וכו' וכו', אבל פינדודו, פאף דדי, עולה ב-19.37 בעקבות דיווח. טוב, אז מדי פעם אני אעבור פה על סקטורים סתם, שיהיה לנו קצת מעניין ולגוון. ואם לא זה מה שרציתי, איפה הסקרנצ'ות המעניינים? ואם אנחנו מסתכלים על איך יסתכם החודש, ככה הוא הסתכם, הרצתי את חודש אוגוסט, עשיתי צילום מסך מאוד מאוד מהר, שזה לא יאבד. אז ככה הסתכם החודש, החודש המכונה אוגוסט. פנגיות, אתם יכולים לראות, אמזון, מייקרוסופט, גוגל, אפל, אנבידיה, טזלה, כל הפנ... כולם אדומות ברמה החודשית של חודש אוגוסט, מה שכמובן השפיע על המדדים בחודש אוגוסט. אין מה לעשות, אם החברות האלה אדומות, זה לא טוב. אבל אל תתבאסו עוד מעט, אני אספר לכם את סיפורי תום לי שהוא בדק ומצא. שזה הולך להיות ראלי מטורף. נחזור לשקף על ספטמבר, נבאס ונרים ביחד. ספטמבר אמור להיות חודש הכי גרוע בשנה. יבוא אורון ויגיד כל השנה גרועה, מה ספטמבר יהיה יותר גרוע, אולי הוא בכלל יהיה טוב, לא יודע. הסטטיסטיקה מאז שנת 2000 מראה שספטמבר הוא חודש גרוע, אתם יכולים לראות פה ירידה של 1.28. את המספר הזה לוקח ריין דיטריך קדימה ואומר, נכון שהוא גרוע, אבל הוא גרוע רק מה-16-17 לחודש. אז תראו, זה לא קרה היום, וגם זה לא קרה, אבל יכול להיות שזה יקרה, אני לא יודע, העליות האלה. אה, כולם מסתכלים על ספטמבר בזכוכית מגדלת ואומרים, אם זה יהיה החודש הכי גרוע, בוא בואו ניתן קצת שביב של תקווה, מתי זה יקרה. הערכה של הרבה מאוד מנתחים. Euh, מקרטר וורס, דרך מרק ניוטון, דרך אחרים שבאמת בשבועיים הקרובים אנחנו כן נראה רע לי, לא להתעצבן עליי אם לא יהיה רע לי, אני משתף אתכם מה הם אומרים, עוד שנייה אני אראה לכם איך זה נראה בגרף, כי זה לא באמת השתנה מהסרטון של אתמול, וזה טוב, יהיה רע לי קצר של שבועיים ואחרי זה באמת נקרוס, אתם יודעים מה בואו כבר נעשה את זה עכשיו, זה ה-SNP, כל מי שראה את הסרטון של אתמול רע, כל מי שראה בטיקטוק את הבאונס, עוד שנייה אני אראה לכם מה זה טיקטוק ולמה אני מתכוון. אז שימו לב, ה sp ממשיך בקו המגמה, על אף הירידות של היום הוא שומר על קו המגמה. אני פחות אוהב את הנר המגעיל הזה שהיה, זה נקרא נר בולען, הוא בולע במלוא גופו את הנר של יום קודם, אבל לפחות נפח המסחר הרד וה-CCI עולה כלפי מעלה. חצי נחמה. בואו נמשיך. אר, קטי ווד עושה מהלכים מאוד גדולים ובעצם מצמצמת את החזקות טזלה וקונה במקום. Nvidia, זה מעסיק את כולם, כולם מתעניינים ואומרים איך היא doubles down on Nvidia, אוקיי, okay, תראו את הכותרת. קטי וודס ארק, doubles down on Nvidia, אחרי שהיה לה שלושה חודשים לא טובים, בעצם כל הרבעון הקודם של outflows, יצאו ממנה כספים. תקראו את הכותרת, doubles down, doubles down זה אומר היא, היא הולכת, היא, היא מגדילה עוד יותר את Nvidia. יום אחד, שזה יום חמישי, אני עוד לא קיבלתי את הסיכום של שישי כשאני מקליט את זה, יום אחד, היא קנתה 226 אלף מניות. עכשיו, לנו זה נשמע הרבה 226 ועוד 32 אלף, אבל כאחוז מההחזקה בקרן זה 0.3 ו-0.3. דאבלס דאון, CNBC, לקחתם את זה, מה זה רחוק? ממשיכים. דיברנו על זה, דיברנו על הבלטיק סי. טוב, על פ... חשבתם ש... כן, רגע, יש את הסקר. יש את הסקר בטוויטר, שבוע הבא יהיה שבוע דרמטי לכל נושא הזה, מי שלא יודע על מה אני מדבר, בוא נעל את הסקר בטוויטר, אני כל השבוע קודח. אם יש מישהו פה או מישהי שלא יודעים על מה אני מדבר, איפה אתם ישנים מתחת לסלע? אז זה, לא, לא 72 אחוז, רגע, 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 רגע זה מתקרב לסיום, זה הסקר שהעליתי לאורך השבוע ארבע שאלות ובעצם אתם קבעתם. ש-64% מכם נמצאים במסלול מנייתי ואין לכם מושג איזה מניות מחזיקים, אז כן, אנשים התחילו להגיד, כן, יש איזה קובץ, אפשר להוריד, אפשר לראות, אפשר... חבר'ה, זה לא שקיפות. אפשר פעם ברבעון לדעת, גם אני פעם ברבעון יוציא סרטון, אתם תעקבו אחריי, מה זה השטויות האלה? שוק ההון הוא שוק דינמי, צריך שקיפות. אז כן, התחקיר הזה יעלה במהלך השבוע. מה רציתי לספר לכם? שאם אתם לא יודעים, מסתבר שבמדינת ישראל, גם אם אתם רוצים S&P, לפחות בחלק מה... ככה אני קורא מהתגובות שלכם. אתם חייבים להחזיק אגח. למה אני מספר לכם את כל הסיפור הארוך הזה? כי שימו לב... יש מדיניות שנקראת 60-40, 60 אחוז מניות, 40 אחוז אג"ח. יש כזה סוג פורטפוליו מאוד נפוץ לאנשים עם הון גדול שרוצים לשמר את התנודתיות או לווסת את התנודתיות. נקרא 60-40 או 70-30, זה יש לזה מושג, תגידו למשקיע גדול, אני 60-40, אגיד לך, בואנה אתה מבין, אוקיי, או את מבינה. 60-40, השנה הכי גרועה מאז 1976 לפורטפוליו 60-40, למה? כי גם האג"ח היה גרוע? גם המניות היו גרועות, ודרך אגב, בלייבים בדקנו, גם הזהב היה גרוע. בקיצור, שנה גרועה. כן, מבאס שאנחנו חיים בשנה הגרועה הזאת, או סוחרים, ומצד שני זו ההזדמנות, כי אחרי שנים גרועות, בדרך כלל באים שנים, איך תדעו, אני לא יודע, בטח יהיה איזה סקר שיראה מה בא אחרי. אז כן, אנחנו כבר 102 ימים, שימו לב, 102 ימים, אתם רואים פה את המספר הזה, מתחת לממוצע 200. גם זה אנחנו מתקרבים לשיאים גדולים, בואו נראה, יש לנו פה בטח איזה נתון, טה טה טה, מעל 100 ימים, Uncommon, זה בדרך כלל לא נפוץ, ומראים פה כל מיני פעמים שזה קרה, ומה קרה אחרי, ומה קרה לפני, וכולי. בקיצור, אני כן יכול להגיד לכם, שההיסטוריה מראה, שבמרבית הפעמים, שנה אחרי, המצב הרבה יותר טוב. מנחם, לא מנחם, מנחם, לכו תדעו. תום לי האופטימיסט חסר התקנה, דיבר השבוע על כמה דברים, הוא דיבר עליהם ב-CNBC, הוא דיבר עליהם במסמך שהוא שלח, הוא דיבר על הרבה דברים. דבר ראשון שהוא ציין, אני אשים רק את הכותרת ואני אסביר מה, מה, מה עומד מאחורי, הוא בעצם לקח, וצריך לתת, לזכותו ייאמר, הוא דבק באנליזות, הוא דבק במספרים, הוא אומר, אני לא כמו פול מ everything Money, אני לא ממציא מספרים, אני לוקח את המספרים, כן, כן, עקצתי, מי שלא יודע על מה אני מדבר, אתם מוזמנים לסרטון הזה. טזלה הולכת לרדת ל-31.4, ולא, זה לא בגלל הספליט אנשי טיק טוק, זה לא בגלל הספליט. אתם, אתם מוזמנים לשם. אה, הוא נותן עשר סיבות או עשר מחשבות ללמה כשהוא בודק את המספרים, לדעתו האינפלציה לא הולכת להיחלש, בארצות הברית, אני מדבר אך ורק בארצות הברית כרגע, לאור כל הפעולות ולאור כל הדברים, לא הולכת להיחלש, הולכת ליפול כמו לבנה, הולכת ליפול מאוד מאוד מהר, כי הוא אומר, תשמעו, 42% מהמרכיבים של ה-CPI, הגיעו כבר מזמן לפיק והם נופלים הרבה יותר מהר ממה שהקונצנזוס, מה שמוביל אותו למסקנה, זה הוביל אותו למסקנה ב-31 לאוגוסט, מוביל אותו למסקנה שכמובן אנחנו לפני רלי, כל זה ממשיך לזה שביום שישי, בשני לספטמבר, הוא בודק גם את מדד היצרנים, ה-ISM פרייס, והוא אומר גם הוא יורד. ויותר מזה, העובדה שאנשים עובדים עם... מהבית, מרמה את נתוני התעסוקה, שכולם חושבים שהכל כאילו מחפשים מלא מלא עבודה, הוא אומר, אם... פותחים את המשרה בוויומינג, באיואה ובאוהיו, זה לא שלוש משרות, זה משרה אחת, כי בסוף היא תתמלא איפשהו, ועבודה מהבית מרמה את הנתונים, כי בעצם המודלים לא יתעדכנו בהתאם. צודק, לא צודק, אני לא יודע, הוא כן אומר, והוא כן הגיע לאולפן של סקוט, דה ג'אדג' ביום שישי, בארבע אחר צהריים ב-CNBC, ועומד מאחורי דעתו, הוא אומר, H2, הה, הה, הה... החציון השני של 2022, רלי תיסיס, התזה. של ראלי, סטיל אינטקט עדיין בכיוון, ודרך אגב, אם אתם חושבים, אה, הוא בטח מגיע רק ל-CNBC, אז היום, רגע, אני אמצא לכם את התמונה, הנה היום, רגע, רגע, אני עושה את זה בלב, אפילו לא תכננתי, חכו שנייה, בוא נעשה את זה, נזרוק אותו פנימה, בבקשה. היום, טוב, לא תמונה טובה של גברת דוליטל, אבל היום, מרק ניוטון מפאנסטרט, בואו נמצא תמונה קצת יותר טובה, זו תמונה לא מחמיאה, לא, סליחה, לא רציתי לתפוס אותך בפוזה כז אז אביגיל דוליטל מבלומברג היום שוחחה עם מרק ניוטון. מרק ניוטון המנתח הטכני של תום לי, הנה תמונה קצת יותר טובה, של אביגיל דוליטל, מרק ניוטון המנתח הטכני של תום לי הגיע היום לבלומברג ואמר, לפי הניתוח הטכני שלי, אנחנו כנראה נראה שבוע שבועיים של עליות ורק אחרי זה חלשות נוספת. צודק, לא צודק. I have no idea, אבל הוא עלה, והוא דיבר, הוא בפנים קצת uh, מבוהלות, כי זה הסקרינצ'ארט שהוצאתי, אבל זה מה שקורה. בואו נמשיך, אנחנו ממש קרובים לסיום. אז uh, אם אתם אוהבים קצב הרבה יותר מתקדם, בואו נעשה פה ריפרש, כי הספקתי להקליט אפילו עוד סרטון. אם אתם רוצים לראות קצת יותר דברים יותר מהירים, אני משתדל, אני אשתדל עכשיו כל יום, גם לעלות חדשות הראשונות של הבוקר, וגם סיכום יומי קצר, אני אשתדל, לא מבטיח תמיד. נראה שכולם אוהבים סרטונים על טזלה, יש כבר 15,900 צפיות לסרטון של טזלה הולכת לרדת ל-3,400, זה הטיקטוק, זה עמוד הטיקטוק שלי, מיכה נקודה סטוקס, תעקבו. אה, ננסה, ננסה להביא עוד קהלים, אתמול הסברתי מה זה באונס, למי שלא מכיר, כל יום נעשה את זה אינטראקטיבי, יהיה לנו עוד פלטפורמה חוץ מיוטיוב, פה אנחנו נתעמק, פה אנחנו גם נתעמק, אין אפילו אני מכדרר אה, כדור פינק פונק, מי שלא יודע זה תיאור מאוד יפה של באונס, אז מי מדווח מקרו-כלכלי גדול מדי, יש מעט מאוד דיווחים, כן, אני משתמש שאתם הפעם באתר קצת אחר, פשוט שיהיה לנו אה, דרך אחרת להסתכל על הנתונים. החברות הגדולות המעניינות שמדווחות השבוע זה ניאו, ב-7 היא מדווחת לפני פתיחת מסחר, יש לנו את דוקיוסיין וזי סקיילר, יש לנו את בילי בילי, יש לנו את קרוגר, אורקל, ועוד כל מיני חברות שאתם יכולים לראות פה, בסך הכל שבוע יחסית רגוע, גיימסטופ מדווחת, דברים כאלה, אנחנו כבר די בב, בזרזיפי הדיווח, לא להיפגע, לא להיפגע אוהדי ניאו. אז דיברנו על ה-S&P, מסך נחבא לי תוך כדי שאני מדבר על ה-S&P, בוא נראה שהמחשב המשיך, למה לא גם זה אני לא בטוח, כן המשך, המחשב המשיך, אוקיי. אז דיברנו על ה-S&P, מה ה-S&P, את זה בעצם העליתי אתמול. העליתי את זה גם בקהילה, שימו לב שלא תגידו, אתה רק אומר, בבקשה. העליתי כל מיני סטאפים אתמול שהיו רעיונות מאוד מעניינים, ו-SNP, טווח קצר, אם מחר אין בלאגן, לדעתי עושה תנועה קצרה למעלה. זה מה שהיה אתמול. <coughs> לא נגעתי בגרף, באמת עלינו היום, וחזרנו חזרה ישירות לקו המגמה. אני פחות אוהב את הדוג'י הזה, את, ה, שיחה, את הנר הזה, אני מודה. אנחנו נסתכל בסיכום שבועי. איפה שכן אנחנו מסתכלים על הגרפים, נסתכל לנתח קצת יותר לעומק ובכלל נבחר גם כל מיני מניות שנראות שיש להם דווקא הזדמנות טובה לקפיצה השבוע, כדי... כי אם באמת שבוע שבועיים עכשיו שבוע, נעלה, בואו נעשה קצת כסף. יש לנו עדיין גאפ מעל הראש, עדיין על קו המגמה, לא שברנו שום דבר ביום המגעיל שהיה ביום שישי, מה שכן אנחנו רואים שיש ירידה בנפח או היה ירידה בנפח המסחר ביום שישי, זאת אומרת היה מוטיבציה למוכרים, אבל גם היא קרחצן כזו, פח אז זה מה שצפוי לנו השבוע, אנחנו נבחן, קודם כל יום שני אין, אין, אין אה, מסחר. יום שני, שני אנחנו בחופש, סוף שבוע ארוך, יום שלישי חוזרים למסחר. אנחנו נבחן שוב את הנמוכים, את הקו מגמה, אנחנו נראה שאנחנו עולים, אנחנו ננסה לא לשבור את ה-3900, כי הוא משמש כרצפה מאוד חזקה. כל הדברים האלה יקרו במהלך השבוע, אין כמעט דיווחים. אין איזה משהו מיוחד של הפד, יש דוחות רגילים שיוצאים, דוח כזה ודוח אחר, אבל בגדול, שבוע יחסית שקט, שכולם יתחילו לחזור למשרדים, וזה אולי האירוע הכי מרכזי לשבוע הבא, החזרה למשרדים. כי בעצם, יכול מאוד להיות שחברות יתחילו לדווח שאחוז מסוים מהעובדים שלהם החליטו להתפטר, או לעשות קוויט quit קוויטינג, או קווייט קוויטינג, או קוויט קוויט קוויטינג, כל אחד, סתם, לא, אני יודע איך קוראים לזה, קוויט קוויטינג. זה בשקט בשקט עושים אז זה מה שצפו לנו השבוע. עוד כמה שעות יעלה סיכום שבועי חלק ב'. החלק שבו אנחנו עוברים על גרפים, מציירים קווים, קווי מגמה, כל מיני דברים בטריידינג ויו. אתם כמובן מוזמנים לזה, אתם מוזמנים לקהילה, אתם מוזמנים ללייב, שיהיה לנו ביום שבת לייב סגור לחברי הקהילה, שבו נעבור נתכון לעשרה ימים הקרובים פחות או יותר. וכמובן ביום שלישי יש לנו את הלייב 20 מניות, שאם ראיתם את הסרטון של אתמול, אנחנו עוברים בין 20 ל-30 מניות, מנתחים, משערכ או לא. אז אם נהנתם, פרגנו בלייק. בקרו אותי בטיקטוק, בקרו אותי בטוויטר. בקרו זה תבקרו, לא תבקרו. כאילו, uh, come and visit, don't give me feedback. עד הווידאו הבא, חברים. סוף שבוע ארוך. יש זמן, יש זמן. יאללה ביי.